ממעמקי אוקיינוס, מעולם מסתורי, יפהפה ומופלא, מגיע גיבור חדש. היי, אני דיפ, ואלה איבו ואליס. שלום, יצורים מוזרים. תראו מי שמדבר. ליצורי הים, אסור לעזוב את המושבה המוגנת. אם הייתי מקשיב, לעולם לא הייתי מוצא את הדברים המגניבים האלה. קול. קדימה, חבר'ה. זה מסוכן. תחזיקו חזק. אוי ואבוי. בחזרה למושבה! אנחנו לכודים. אנחנו נוציא אתכם מפה. אתה יכול לעשות את זה, דיפ? כדי להציל את הבית, הם צריכים להגיע לעיר בני האדם. אנחנו באים! אבל אסור לכם לעזוב עדיין. איש לא בא לבקר אותי. לאן אתם חושבים שאתם הולכים? תבדרו אותי או שכולכם תהפכו לסביץ'ה, הבנתם אותי? סביץ'ה? דיפ וחברים בים הגדול. בקרוב בקולנוע.